אמנם אני מרוצה שאתה עסוק, אבל לא, יש לי מה לעשות בבית. נכון. הבעיה היא אמרתי לך כבר, הניסיון שלך זה רב שנים. ברור שמישהו שרק ייכנס, זה עוד לא יהיה כמה שאתה תלמד אותו, כמה שאתה תדריך אותו, זה לא אותו דבר, אין מה לעשות. כשהיינו נוסעים לקיבוץ, אז היינו צריכים לקחת פסנתר חשמלי. זה לפני המון שנים. המקרה היום, אז אם אתה לא היית, הייתי ממיס את זה לבד. זה לא אסון כזה גדול, זה לא טונות. סיכמנו בינינו שאנחנו נותנים לך את החבל כמה שאתה רוצה למשוך אותו, ונותנים לך את הגב ואת התמיכה בכל מקום שאתה רוצה לא להיות מעורב. אבל המקהלה חשובה לך. אם אתה תגיד מחר אני הולך לשבת בבית, זה יהיה חסר לך. ואני לא רוצה שתרגיש בחוסר הזה. יהיה חסר, אבל בעומס רציני. אוקיי, אז אנחנו צריכים את העומס הזה. אמרנו, אנחנו רוצים לחלק ולהעביר לעוד אנשים, אבל זה רק בתנאי שאתה משחרר. זהו, אני צריך להוריד את הפסנתר החשמלי לחזרה, שזה גם מוגב. מוקי. בוקר טוב מוקי, זה משה הראל, אני מפריע לך? טוב, אוקיי, תודה רבה בכל אופן, סליחה על ההפרעה. בית חולים עם הילדים. אורי, בוקר טוב. זה משה הראל ממקהלת הקיבוץ הארצי בשם יובל בן עוזר. אנחנו מחר מופיעים במעלות עם הרקבים של פורה וקנטטה 131 של באך. הוא רוצה אבובן בכל אופן. אני מקווה שתהיה תשובה חיובית. בוא תעזור גם לי וגם לו. דפנה, שלום, משה. בסדר. מה? לא, אין סדרנים. אני לא יודע מה זה, אבל דפנה, אני לא... מה?
רגע, אני בכניסה לקפיטריה, אני צריך לרוץ למטה. תסכם את זה עם דפנה, אני פשוט מבקש ממך. מה? לא, אני צריך ללכת למטה. מה? סבבה, תרד אליה. תגיע למטה, היא תבוא למשרד. זה משהו קלאסי. קנטטה של באך ורקבים של פורה, עם סולנים ותזמורת. האמת שיש לי מנוי לקונצרטים. לא, זה אין לך מנוי. אני יודעת, לי יש מנוי של... זה חבל ש... טוב, אין חבל. אבל יש עוד כרטיסים. זה בסדר, תודה. בעצם מי שארגן את הקונצרט הזה ודחף מאוד מאוד חזק כדי שהמקהלה תבוא והנגנים יבואו והקהל יבוא, זה מנהל המקהלה שלנו. בתוקף היותו תושב ברעם ותושב האזור והצפון, מאוד מאוד חשוב לו שיהיו גם דברים פה שאנחנו נבוא לכאן. הוא התרוצץ מבית לבית ושם שלטים. האיש שהוא בן 80, אבל לא תראו את זה עליו כי הוא עובד כמו בן 18, משה הראל. אני רוצה להודות לו בשמכם לפני שאנחנו...